הפיטורים, הפיטורים, אלה דברים שלא לא יכולים לקרות, mm -hmm. במיוחד עם שחקנים שחתומים על חוזה ל, לתקופה קצובה. אבל וזה, נ, נ, נפלת מהכיסא ששמעת את זה, או שאמרת, בואנה, אני יכולתי לראות את זה מגיע בצורה כזאת או אחרת? קודם כל, הופתעתי מאוד. אוקיי, okay, הופתעתי okay. מאוד, כי גם עכשיו, בגלל שאני, שאני פצוע, זה עוד יותר הפתיע אותי. בסופו mm -hmm. של דבר, לא נפצעתי במטבח, נפצעתי במגרש, אחרי ששירתתי את המועדון. אני יודע, אני חונכתי ככה, שבמערכת יחסים יש דברים שיכולים להצליח, יש דברים שלא, ש, שיכולים גם לא להצליח. עכשיו, אם זה לא מצליח, באים, מדברים, מדברים לעניין, אומרים, תשמע, אפשר להפריד כוחות בצורה מכובדת, בצורה אה, mm -hmm. ראויה, ו, ולבוא ולהגיד, תשמע, לא מתאים לנו, אולי אתה לא מתאים לנו מקצועית, אולי אתה לא מתאים לנו חברתית, אולי אתה לא מתאים לשיטת משחק, אולי אתה לא מספיק טוב, אבל תבואו, תדברו. אפשר להגיע, כי אני אף פעם לא, לא נשארתי באף מקום עבודה, באף קבוצה, בכוח, לא השארתי את עצמי, מה שנהיה אותי, זה רק העניין של כמה הקבוצה רוצה אותך וכמה ההערכה המקצועית אה, היא על השולחן. כמה שיילחמו ויעמדו על הגדר בשבילי, לשם אני הולך, ועובדה שאני ויתרתי על שני חוזים עם הרבה יותר כסף, גם ביתר ירושלים וגם מכבי חיפה, כדי להגיע לפועל תל אביב. אז עכשיו הכושי עשה את שלו, הכושי יכולה ללכת. עם כל הכבוד, יכול להיות שמקצועית, אני לא הבאתי את התפוקה השנה, הייתי חולה, קרו לי המון המון דברים, אוקיי? אבל כשהם רצו לשבור סימנויים, את מי הם הביאו? את מאור בוזגרו. כשהם רצו אה, למשוך קהל, אחרי המון המון שנים, הביאו אותי כדי להרים את המועדון הזה. יכול להיות, מה, מה זה יכול להיות? עובדתית? אני לא סיפקתי את הסחורה במגרש, ובאמת, אה, אני יכול להגיד את זה בצורה הכי, הכי אמיתית. גם לא עליתי על, ה... על מחלת הנשיקה בזמן, אני חושב שזה התחיל... במגרש בבאר שבע, בטרנר, אחרי שכבר בריאיון שם התפוצצתי ואמרתי, אני נגעל מעצמי, כי פשוט לא יכולתי לראות את עצמי. אני בתור שחקן כדורגל שתמיד במהלך כל הקריירה עשה את מה שהוא עשה ואת מה שהוא אוהב לעשות, והביא אותו למקום שבאיזשהו אופן קצת מעל הליגה, אוקיי? בשביל זה הביאו אותי, בשביל הערך המוסה, בשביל המספרים, ופתאום אני מגיע לפועל תל אביב. עזוב את זה שהם מדברים איתי רק על הגיל שלי, וכאילו כבר גומרים אותי מהשנייה הראשונה. בואו נגיד 32. 32, כן. מדברים איתי על... ומתי התחילו לדבר איתך על הגיל שלך? מהיום הראשון שדרכתי בהפועל תל אביב. אז כאילו זה... בטח זה היה עכשיו בסוף, יותר ניגנו על זה, לא? לא, לא יודע. מסיבך השחקנים בני 17, 18, שהערך שלהם הוא בזה שהם גם לא עולים הרבה כסף, וזה שהם מציעים כאילו כביכול איזשהו עתיד מסוים, אז אתה נהיית עוד יותר זקן בעיניהם, במחאות. לא רק זקן, כאילו, אני גם צריך להתרג אני צריך לשמש דוגמה ברמה, המורה, כאילו, עד היום. אני תמיד, עזוב את זה שהבטיחו לי שיביאו זרים ברמה גבוהה ושחקנים טובים בשוק וזה, מה שבדיעבד כאילו לא קרה יותר מדי. אתה לא היחיד שהבטיחו לו את זה.